אתה תסיר את הכולרה הזה מהבית שלי, אתה שומע? אני לא ישר בלילות, את הבריאות שלי אתה הורס. צעד אחד לתוך הגינה שלי, אני קורא למשטרה! כן, אמא. מה? ברגע זה ממש מזיין. מה הוא עשה? מה? על איזה גג? איפה אתם? שלושה בנים הוא גדל. תחנת מנסר הוא הקים לנו פה. אסור לך להתרגז ככה. הוא בן מוות. אתה רוצה להרוג אותו? לא יותר הגיוני להרוס את האנטנה קודם. מה זה בן מוות? כמו בן זונה, אבל מת. אנטנה. הוא שגע את כולם עם האנטנה, יהושע, די. תוריד את האנטנה הזאת לפני שיהיה מאוחר מדי. אל תאיים עליי. שמעת? שמעת אותו? הוא איים עליי. זה מה שאתה רוצה? תינוק גרמני? מה גרמני? מה זה תינוק? אל דפור. קל לו שימון, נשלח אותו לגולני, בסדר? מה זה הריח הזה? קטורת. מה פתאום קטורת? מה זה כנסייה? תקשיב לטרור, אתה תלך, אתה תתחנן, אתה תתפצל. מה אתה שווה בכלל בלעדיה? רוצה שתקרא משהו שכתבתי. רגשת, אין לך מושג. משפחה של דפוקים!